עכשיו לסיפור הבא, קטע מוזיקלי קצבי שהפיק מוזיקאי חרדי בשם סוליק מנדלסון, הפך ללהיט ברשת בסרטון שהפך לוויראלי, נראית קבוצת צעירים חרדים שרוקדים בחתונה לצלילי נאום של לא אחר מראש הממשלה החליפי נפתלי בנט. בואו נראה. התקשינו קצת לשמוע, אבל בסופו של דבר שמענו, היוצר והמפיק סוליק מנדלסון מצטרף אלינו עכשיו, שלום. שלום, שלום. בוא נזכר, מדובר בנאום הקורונה של נפתלי בנט ממליאת הכנסת, שהתריע על התפשטות המגפה והטיפול בה, ואתה הפכת אותו לטרנס קצבי, אחיך ניגן אותו בחתונה, והשאר היסטוריה. כן, באמת, אני בעצם יצרתי את זה כדי לקלידנים שמנגנים בחתונות, בחתונות חסידיות, ככה זה עובד שהקלידן מנגן עם אורגניות של ימה. שאחיך היה הקלידן בחתונה הזאת שאנחנו רואים. נכון, ואני רציתי להכניס בעצם איזה משהו גם באווירת הבחירות וגם משהו עם אנרגיה מאוד חזקה. ומה שהיה מדהים כשפתאום נזכרתי בנאום הזה של בנט, שהוא באמת מדבר שם באנרגיה מאוד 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 חזקה, כן. ואמרתי, זה פשוט יהיה מטורף להכניס את זה. לא חלמתי שזה יתפוצץ בכאלה רמות, אבל ישר הבנתי שזה בהחלט גימיק גם בזמן הנכון וגם יכול לסחוף. ולא היה מוזר קצת לשלב פוליטיקה בתוך חתונה? למרות שאנחנו יודעים שפוליטיקאים אוהבים להגיע לחתונות. גם, וגם חרדים מאוד אוהבים פוליטיקה, וגם זה עצמו, הצורה שהוא מתבטא, אין ספק שזה משהו שנשמע לקוח מאיזו מסיבה אקזוטית, כן? בהחלט. ויש כבר, טוב, אז זה התפשט ברשת. יש כבר ביקוש לקטע הזה בעוד אירועים? בעצם מה שקורה זה שהתחלתי לקבל, יש רצועה כזאת, יש רצועה כזאת, אז באמת הכנתי רצועה מהר, האמת לינון מגל, ומזה כבר העליתי את זה ליוטיוב בצורה קצת יותר מסודרת. עכשיו בעצם כל מי שמנגן בחתונות יכול לשים את זה. עכשיו, אני יוצר מוזיקה אלקטרונית, גם קטעים מקוריים, גם שילוב של גימיקים מהסוג הזה. אני מעלה ליוטיוב, אני מראה גם באינסטגרם כל מיני דברים, וככה אני מתגלגל עם הדבר הזה. טוב, אז קודם כל נאחל לך הרבה בהצלחה, אני בטוח שהקטע הזה ינוגן עוד בלא מעט חתונות, במיוחד עכשיו שהוא הפך לוויראלי. סוליק מנדלסון, קלידן, סליחה, יוצר ומפיק מוזיקלי, תודה רבה. תודה, תודה.